מורידים את מחירי הדירות, או איך אמורים לגשת לשאלה איך מורידים את מחירי הדירות. אז אני אגיד, בנק ישראל יכול לשחק עם הרבה דברים. יכול להגיד, בוא נוריד את הריבית, נעלה את הריבית, ניתן יותר משכנתה, פחות משכנתה, יקרה ככה, יקרה, כל מיני סיבובים ועניינים. בסופו של דבר, השאלה היא, האם תוקפים את הבעיה באופן ישיר או באופן עקיף? מה סבור באופן ישיר או עקיף? בוא נניח שהמטרה, יש דירה, שהדירה עולה 2 מיליון. ורוצים לגרום לדירה הזאת לעלות 1 מיליון. יש לנו דירה, נכס, והנכס היום, כדי לקנות דירה בעיר X, צריך לשלם 2 מיליון בממוצע לדירה בגודל מסוים, ואנחנו רוצים שהדירה הזאת תעלה 1 מיליון. איך עושים את זה? אבל השאלה היא, זה אם הולכים באופן ישיר או הולכים באופן בסחור סחור באופן עקיף. כי אם הולכים באופן ישיר, פותרים את זה. אם הולכים סחור סחור, אז ממשיכים להסתבך. מה זה אומר ללכת באופן ישיר? הולכים מהפעולה האחרונה. אתה רוצה שבן אדם יכול לקחת 1 מיליון ולקנות דירה ששווה 2 מיליון. מה זה אומר? שמישהו שבא לדירה, עכשיו, מה יוצר את המחיר בסופו של דבר? למרות שדברים פה לא מדויקים, יש עוד פנימיות, אבל בסופו של דבר, מי יחליט מה יהיה המחיר? ההיצע והביקוש. אם יהיה יותר דירות למחירה מאשר קונים, המחירים ב-100% ירדו. מחויב, זה מחויב. מחויב שהם ירדו. אם יש 100 אנשים, לכל אחד יש 1 מיליון שקל. אוקיי? ויש 200 דירות, אז הם לא צריכים, בואו יש תחרות, בואו נוריד את המחיר ל-1 מיליון. אבל אם יש לך 100 אנשים תקציב מוגבל, לא דווקא 1 מיליון, יש לך 100 אנשים תקציב מוגבל, יש 50 דירות, אז המחיר עולה, מי שיש לו יותר כסף קונה, מי שאין לו כסף לא קונה. זה הסיפור. זאת אומרת, בסופו של דבר זה עניין של מחויב ואפשרי. מה זאת אומרת מחויב ואפשרי? אם בפועל, במדינת ישראל, תהיה פחות אוכלוסייה, נגיד שירעילו פה את האוכלוסייה, יהיה פחות אנשים, יהיה פחות, אז יהיה יותר, ואז יהיה, בבתי הקברות יהיה יותר אנשים, ואז במילה יהיה הרבה נדל"ן פנוי, מחירי הדירות ירדו. זו אופציה אחת. אופציה שנייה זה שפשוט יהיה עוד נדל"ן. זאת אומרת שיהיה עוד הרבה מקומות איפה לגור. ככל שיהיו יותר מקומות איפה לגור, ככה המחירים ירדו. למה זה מחייב שהם לא מחירים? כי המחיר בסוף נגזר מכמה שאנשים מוכנים לשלם. נכון. אנשים מוכנים לשלם לפי אלטרנטיבות שלהם. אם יש לי 10 דירות ו-10 אנשים, שיש 10 דירות, 10 אנשים, אז כל אחד ישלם כמה שהוא יכול. אין פה לאף אחד כוח על השני. ואם יש לי 10 דירות למחירה, ו-100 אנשים שרוצים לקנות, למי הם קירו? למי שיש לו הכי הרבה מתוך ה-10. נכון. עכשיו, אם יהיו 1,000 דירות למחירה, אז יש לי מוכרים שרוצים למכור. אם זה רק מישהו אחד שמוכר, אז הוא יכול להגיד, אין בעיה, אני רוצה 2 מיליון, ואם לא כולכם תגורו ברחוב. אבל אם יש 1,000 דירות למחירה, ומי שרוצה למכור את הדירות האלה זה 10 קבלנים, אז הקבלנים יש להם תחרות ביניהם לבין עצמם, מי ימכור את הדירות שלו. ויש רק 10 קונים, ויש 1,000 דירות, נגיד, ויש תחרות של הקבלנים, על זה, זאת אומרת, אין בעיה, אני אוריד לך את המחיר רק תקנה מני, אתן לך הנחה רק תקנה מני, אין בעיה, דירה בחצי מחיר רק תקנה. בסוף זה נקרא עניין של צו ביקוש. עכשיו, רגע, גם אם אחד הוא רוצה להוריד מחיר, לא? גם אם אחד יש לו 1,000 דירות, בעלים אחד על 1,000, גם יוריד מחיר אותי. לא. למה? כי הוא יכול להגיד להם, אין בעיה, אני לא מוריד את המחיר. אתם חייבים לקנות ממני בסוף, נכון? לא מוריד את המחיר. אז תגורו ברחוב. נכון. יכול להגיד להם, אני לוקח כמה שאני רוצה, ואין להם חייבים לשלם לו. אבל יש הרבה היצע שהרבה מוכרים רוצים למכור, ויש הרבה מוכרים יותר מקונים, אז המחירים יורדים. עכשיו, איך אפשר לגרום לכך שהרבה אנשים ירצו למכור את הדירות? אין אפשרות, אז מה עושים? פשוט בונים עוד דירות. ברגע שבונים עוד דירות, אז מלא קבלנים בונים מלא דירות. אז יש יותר רוצים למכור, יותר רוצים למכור מרוצים לקנות, המחירים יורדים. ונגיד שאם המחירים יהיו זולים, אז אלה שיש להם כסף יקנו את כל הדירות הריקות. אז עושים עוד דירות, והם בסוף יגמר להם הכסף, נכון? אז בסוף גם אלה שאין להם יוכלו לקנות. עכשיו, כל המשחקים שנגיד בנק ישראל עושה, שהמדינה עושה, שפה ששם, זה הכל פתרונות שהם עקיפים. הוא אומר,
אם אני אגיד שיש פחות מימון למשכנתא, ממילא יהיה פחות קונים, ואז ממילא יהיו חייבים להוריד להם את המחיר בשביל התחרות על, על זה. כל מיני מניפולציות כאלה. אבל זה לא מחייב. למה? כי יכול להיות שהם מפה, יכול להיות שהם משם. כל מיני סיפורים ועניינים שהם לא מחויבים. לכן הפתרון לא הגיע. זה כמו שמעט תוקף את הבעיה, אבל בכל מיני מניפולציות. לא באופן ישיר. יש דבר אחד שהוא בטוח יעבוד. אם יהיה מלא דירות שאפשר לגור בהן, מאחר שהאוכלוסייה לא גדלה בדיוק בקצב של הדירות. זאת אומרת, אם נגיד עכשיו, השנה נלך ברחוב, כמה אנשים רוצים לקנות דירה? 100,000. ויבנו עד סוף השנה 200,000 דירות, כל המחירים צנחו. אבל אם כמה אנשים רוצים לקנות דירה? 100,000. כמה דירות יש? 10,000. המחירים יעלו. וזה לא משנה איך לשובבו את זה. שובבו את זה מפה, שובבו את זה מפה. בסוף המחיר יעלה בכל מקרה. אם יש 100,000 דירות ו-100,000 קונים, המחיר יישאר אותו דבר. בסוף, כדי להוריד את המחירים, צריך להגדיל את ההיצע על הביקוש. ואין פתרון אחר. אז למה לא עושים את זה? תשאל, אז אם רוצים להוריד את המחיר, אז למה באמת לא עושים את זה? למה לא בונים ובונים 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 ובונים? עד שמחיר ירד. למה? יותר כסף. כי לא באמת רוצים להוריד את המחיר. רוצים להוריד... לא, מסיבה... לא, כי זה על חשבון משהו, כי להוריד את מחירי הדירות זה על חשבון המדינה. הרי איך המדינה יכולה להוריד את מחירי הדירות? לדוגמה, נגיד לקבלנים, קחו בחינם את הקרקע, או נגיד לתת למכור את הקרקע ישירות לאזרח, או כל מיני טריקים כאלה. אבל אז המדינה תפסיד כסף, אז עכשיו, אז מצד שני, המדינה מרגישה מאוימת מהאזרחים, שאין להם איפה לגור. אז אומרים, אנחנו ננסה לעשות קומבינה שהמחירים ירדו בלי שאנחנו נפסיד. אז זה לא עובד. אבל אם המדינה לצורך העניין תהיה מאוימת בצורה, אם השלטון יהיה מאוים באופן טוטלי במחירי הדיור, אז לא תהיה לו ברירה, אלא לפעול לטובת מחירי הדיור. ואז מה תהיה בעיה? שיהיה לו פחות כסף. אם יהיה לו פחות כסף, יצטרך לבוא לחשבון מישהו אחר מהקואליציה. אז לדוגמה, נגיד שעכשיו יורידו את מחירי, נגיד את הקרקעות, המדינה לא תרוויח כסף על הקרקעות, אז יהיה למדינה פחות כסף. אז אמנם ירצו, אז יהיה לה פחות כסף, אז היא פחות יכולה עכשיו לתת את מה שהיא צריכה לאזרחים, כי יש לה פחות כסף לתת. אז יצטרכו להביא את זה לחשבון מישהו, נגיד לחשבון הדתיים לדוגמה, נניח. אז מה עשינו פה? אז עוד פעם הממשלה תיפול. אז הממשלה בודקת מאיפה היא חושבת שהיא תיפול יותר מהר. היא אומרת, תראה, אם אני אתן להם בתים, אז אני איפול בגלל הדתיים. נגיד, אבל אם זה היה הפוך, שאם הממשלה הייתה בטוחה שאם אין בתים היא נופלת, ואם נגיד כן נותנת בתים לאזרחים, דוגמה, מורידת מחירי הקרקעות וכו', אז כן יבחרו בה, אז אתה עושה את זה. אבל הלחץ שמפעילות, הלחץ שמופעל על הממשלה מסקטורים מסוימים הוא גדול יותר, המדינה, הממשלה מרגישה יותר מאוימת, מזה יותר מאשר מהאזרחים. אבל אם נגיד היה מצב קטסטרופלי שהאזרחים רואים עד כאן, זהו, אין דבר כזה, אם אין דירה, ואם אני איפה לישון, גם לכן איפה לישון, דוגמה, והיו באמת המתעלמת, אז לצורך העניין, זה כבר לא משנה, כבר כל הפחדים, כי בסופו של דבר, הראש הממשלה בודק מה הוא יותר מפחד, יותר מפחד מזה, יותר מפחד מזה. הוא בודק מה מפחיד אותו יותר. זה כל הסיפור. עכשיו, כרגע הוא מפחד גם וגם, אז הוא מנסה לעשות איזו מניפולציה, לדפוק את ההוא בשביל ההוא, וכל מיני טריקים וקומבינות. בסופו של דבר יש לו פתרון המחויב. אם משחקים עם הריבית מורידים מעלים, בורסה מורידים מעלים, הכל מורידים מעלים, זה הכל פתרונות שלא באמת עובדים, כי הם לא הולכים ישירות לשורש הבעיה. יהיו יותר דירות, הדירות יהיו יותר זולות, זה הכל. וזה מחויב, ויש פתרונות שמחויבים, יש פתרונות שהם אפשריים, יש פתרונות שמחויבים. אם יהיו יותר, אם יהיו פחות קונים במספר הדירות, מחיר הדירות ירד, זה הכל. ואם לא, יישאר קיים איך שאוהבים.